אל הנגב המערבי, אל היישוב שלומית. אדיר בוצחק, תושב שלומית, שלום. שלום ישראל, מה שלומך? אני בסדר גמור, אני מצרף אלינו לשיחה גם את איתן דויטש, גם תושב שלומית, שלום. ערב טוב ישראל, שלום. ערב טוב. צריך כאן גילוי נאות. איתן, מאיזה גיל אתה ואני מכירים? אפשר להגיד 0. אפשר להגיד 0, כן. בבית כנסת ביחד, בגן ביחד, בבית ספר, בחטיבה, בתיכון, כן, מגיל 0. אז אתה חבר יקר שלי, אבל הסיפור הזה עניין אותי בלי שום קשר. איתן, ספר לי על שלומית. ככה, היישוב שלומית הוקם לפני 12.5 שנים בערך, פחות או יותר. היישוב שלומית נמצא בחלק הדרומי של המועצה האזורית אשכול, נמצא בחבל שלום עם עוד יישובים טובים ויקרים, ואנחנו גרים שם, נגב המערבי. גם ב7 באוקטובר יש סיפור גבורה משמעותי מאוד מהיישוב שלכם. אז כן, נשתדל לצמצת את זה. ב7 לאוקטובר, כמו רוב עם ישראל, כולנו התעוררנו לבוקר לא נעים ורע מאוד, אפשר להגיד במילים מעטות. קמנו לצלילי הזעקה, אצלנו זה לא צבע אדום, אצלנו זה הזעקות, עולות וחוזרות, ועוד פעם היה לנו את זה בהיסטוריה, אבל האינטנסיביות והרציפות של הזעקות, הבנו מיד שזה לא משהו רגיל. תוך כדי גם הייתה נפילה ביישוב שעשתה נזק למבנים ביישוב, לשתי משפחות. בהמשך האירוע, כמו שהבנו כולם שזה לא עוד סבב או עוד איזשהו הסלמה, הרבש"ץ שלנו ביישוב קיבל התראה מהיישוב השכן, טריגן, שבעצם הוא מדווח שנכנסו אצלם מחבלים, והם כבר נתפסו על הבתים הראשונים, ומתחילים במסעם כמו שאנחנו שמענו בקיבוצים ומושבים אחרים שהם עשו לצערנו. מיד שזה קרה, הרבש"ץ שלנו הקפיץ את הכיתת כוננות. אני על הקו, שומעים אותי? כן, כן, אני שומע אותך, בטח איתן. בלג הראשון של הלחימה בעצם הרבש"ץ מגיע עם שתי חבר'ה שלנו, בעצם נלחמים שם, ואני לא אעלה את כל הסיפור, רק חשוב לי להגיד שבכל המסע הגבורה הזה התוצאות קודם כל זה שמנענו בעצם פגיעה בנפש במושב פריגן בפרט, ובכלל כפי שאנחנו גם שומעים בכלל בחבל שלום גרמנו בעצם הכיתת כוננות שלנו גרמה למנוסת המחבלים מהמושב שם. חשוב לי לציין שלצערנו 3 חברי כיתת הכוננות נהרגו בקרב הגבורה הזו. 3 חברי כיתת כוננות, ראובן שישפורטיש, אביעד כהן ובחור סוויד, השם ייקום דמם, נפלו בקרב הזה. חשוב מאוד לציין גם חבר רביעי מהיישוב שהוא רב סרן בצבא, גם הוא קפץ מהיישוב, היה צריך להגיע לפי מה שהבנתי לבחת צנחנים, הוא היה קצין בלימודים, הוא לא נשאר ביישוב, הוא גם היה חשוב לו לקפוץ כדי לחבור לכוחות, ולצערנו בדרך מחבלים פגעו בו והוא נהרג. אז סך הכל והשם שלו אוריאל ביבי, השם ייקום דמו. סך הכל 4 חברים יקרים, שזה מכה שהיישוב שלומית ספג, ואנחנו עושים את השברים, אבל אנחנו קמים ונקום ונמשיך הלאה בעזרת השם. ואדיר, עכשיו בעצם רוצים שתחזרו ליישוב שנמצא ממש על הגדר, אפשר להגיד. כן, אני אציין עוד נקודה שגם ב7 באוקטובר בשעות אחר הצהריים אנחנו זיהינו אני זיהיתי כ20 רכבים על גבול מצרים בסוג של שטחי כינוס. אציין כי גבול מצרים נמצא 700 מטר מאיתנו, עזה כ6 קילומטר צפונית אלינו, ואנחנו מזהים שם סוג של שטחי כינוס, רכבים עולים, יורדים, עוד חוליה אחרת מתצפתת עלינו, ממש מוריד אנשים, אני רואה אותו בשיא גובה, פורק אנשים ומתצפת. הכוונו כוחות, על ידי קשרים לא קשרים, משפחה, חברים, באמת הכוונו כוחות משמעותיים, הגיע לנו צוות של ימ"ס, מגלן, לוטר, מסקר, 2 כטב"מים, ואמרו אנחנו מזהים אותם, אנחנו רואים אותם, לא פותחים באש, הם על הגבול המצרי, מצרים כביכול לא בעסק, ואם הם יחצו אנחנו מה שנקרא נבצע נוהל קרב, נבצע קרב מסודר.
באותו רגע גם אנחנו מקבלים הודעה מהרבש"ץ, אנחנו ממש על הקשר של המחבלים, שימו לב, תתארגנו, תחליפו מחסניות, מה שצריך, תהיו באיקון. כל זה, ואין צבא ואין כלום מסביב, וממש, כמו שאומרים, הכל עלה מלמטה למעלה, מהשטח, אלינו למעלה לכוחות, והכוונו כוחות, וכשראו שאנחנו עם עוצמת אש מאוד גדולה של מסקר, הם כבכל לא עברו ולא חצו את הגדר. ואנחנו אומרים, קיבלנו גם שיחה מראש המועצה, גדי ירקון, איש יקר מאוד, שאנחנו ככל הנראה נחזור, ויהיה טפטופים, ויהיה פה ויהיה שם, ואנחנו מבינים שאנחנו חוזרים ל6 באוקטובר. ולנו מאוד קשה... אז איך מצפים שתחזרו? לא, אבל עכשיו גם רוצים שתחזרו ליישוב, אנחנו רואים שאין בעצם ביטחון שם. איך מצפים שתעשו את זה? זה באמת שאנחנו קצת קשה מאוד לענות על השאלה הזאת. אנחנו... עשרות משפחות בשלומית אומרים אנחנו דורשים ביטחון. אנחנו מנסים להביא גם משהו, לא יודע אם אפשר לומר חדש, אבל משהו עם פתרון למשוואה הזו, ואני לא יודע אם זה משהו חדש, אבל משהו מאוד מאוד נורמטיבי לדרוש ולבקש. אנחנו מבקשים התבססות צבאית בעזה. זה מה שאנחנו מבקשים, לאור כל המציאות המורכבת שאנחנו מבינים שמצרים היא לא בדיוק חברה, אנחנו מבינים שיש שם כוחות אוהב על כל ציר פילדלפי, הרי רוב המחבלים עכשיו נעו כמה שיותר דרומה כדי להתרחק מכוחות צה"ל, ונמצאים על ציר פילדלפי, וכמובן יש גם תוואי מנהרות שאנחנו... כן, אבל אלה דברים שקשורים לדרג המדיני, אבל ללא הדברים האלה, אתם לא תרגישו בטוחים בעצם לחזור לשלומית? אנחנו לא נרגיש בטוחים לחזור לשלומית, יש פה כבר משפחות שאומרות שאנחנו לא מוכנים לחזור, זו אמירה שהיא חדה וחותכת, קצת קשה לומר אותה, אבל אנחנו מבינים שאנחנו דורשים משהו אחר. אנחנו דורשים מהצבא, מהמדינה, מהדרג המדיני, לשים את זה על השולחן, שאנחנו מבקשים התבססות צבאית בעזה, אוגדת עזה, אוגדת רעים, מחנה רעים יעבור לתוך עזה, אנחנו רוצים אוגדות, פשיטות, כל יום ויום. אלה דברים שדרישות שהדרג המדיני צריך להכריע בהם. נכון, ובזכות זה אנחנו כרגע מקבלים טילים על תל אביב, על ירושלים, על כל הצפון, על כל הדרום, אנחנו לא רק בעוטף, אנחנו מדברים על כל מדינת ישראל. למה לא יורים טילים? כי כשאוהב מרים את הראש, מורידים לו אותו שם בתוך עזה, אנחנו צריכים שזה יימשך. במקביל כמו שהיה בעיראק, ארצות הברית היא ביססה את עצמה צבאית, וזה מה שכביכול מנע במשך 9 שנים את כל המציאות המורכבת שהייתה שם. זה שטח שלנו, אנחנו צריכים לקחת עליו אחריות. כן. איתן דויטש ואדיר בוצחק, תושבי היישוב שלומית, אתם כבר שומעים את אות הסיום ברקע. תודה רבה לכם על הדברים האלה, ואני מאחל לכם הרבה מאוד שקט. תודה רבה. בעיקר שקט. תודה רבה. ערב טוב. אמן. אנחנו מסיימים את החזית הכלכלית להיום. נגיד תודה לניב וויליאמס על ההפקה, אלון סמיד ועמית קלטר על הביצוע הטכני, בפיקוח הטכני אילן גביש, עורך הדיגיטל הוא רן לוי. מיד אחרינו עידן קבלר ומזל מועלם עם המשך העדכונים. אני ישראל פישר, אנחנו החזית הכלכלית. שיהיה ערב טוב ושקט.